עדי אדברות. מזיק? לא לכם. התקשרו עכשיו לטלפון 052-292-1668. עדי אדברות נותן לכם פתרון מוסמך, אמין ויסודי לכל בעיות המזיקים שלכם. בבית, בעסק ובמוסדות ציבוריים. הכי מקצועי. עדי אדברות נושא רישיון של המשרד להגנת הסביבה ועובר הכשרות מקצועיות בקביעות על מנת לתת לכם את המענה המתקדם והבטוח ביותר. הכי בטיחותי. עדי אדברות מבצע הדברה מבוקרת עם שימוש בחומרים מורשים. זאת כדי למנוע תאונות ופגיעה בבני אדם או בחיות מחמד. הכי אישי. עדי אדברות נותן ליווי אישי לכל לקוח, פרטי או מוסדי, לכל אורך התהליך. איתכם, החל מתכנון וייעוץ, וחלה במעקב אחר התוצאות. עדי אדברות. מזיק, לא לכם. התקשרו עכשיו לטלפון 052-292-1668.